אני חושבת שאם הייתי צריכה לבחור מוצר אחד שעשה לי את ה-2021, זה זה. סיכוי שיש מישהו בעולם שאוהב את זה. היי גייז, מה קורה? מה העניינים? היום אני הולכת לסכם את 2021. איזו שנה. לא יודעת מה איתכם, אבל מרגיש לי שלא באמת הייתה שנה כזאת. היא מרגישה פיקטיבית לחלוטין, כי פתאום אני כזה... הכל כזה מתבלגן, לפני קורונה, אחרי קורונה, במהלך 2021, הייתי מדברת, כאילו, אתם זוכרים שהיה, כאילו, בקורונה, אנחנו עדיין בקורונה ב-2022, מה משוגע? לא התאפרתי המון ב-2021, כי הייתי המון בבית עם הילדים, כמו שעכשיו אני בבית עם הילדים, כי אני משאירה אותם בבית מיוזמתי, כי ממש לא בא לי שידבקו. אני חושבת שכמו הרבה אנשים, יש לי המון המון טיפוח להמליץ לכם, שגיליתי השנה, וכמובן שזה, כן, הולך להיות הסרטון מומלצים, האחרון שלי בערוץ היוטיוב הזה. וואו, no pressure. מה שכן, עשיתי כזה רילס קצר באינסטגרם החודש על מומלצים, ואנשים ממש אהבו את זה. אז נראה לי שאני אמשיך לעשות ככה סרטוני מומלצים קצרים, ואני אעלה אותם מדי פעם דווקא לאינסטגרם או לטיק טוק או whatever, נראה. לא יודעת, כל פעם אני כאילו מנסה להיות יותר פעילה בטיק טוק. לא יודעת למה, הוא כאילו לא יושב לי פה, הוא כאילו אני שוכחת ממנו. כמו כל שנה, אני הולכת להראות לכם את כל המוצרים שאני גיליתי במהלך השנה, שהשתמשתי בהם, שהתאהבתי בהם, שום דבר בסרטון הזה כמובן לא ממומן, כי בהמלצות תמיד זה הכל בא רק מהלב, וגם תחכו את סוף הסרטון, כי כמו שאתם תמיד אוהבים לשמוע, גם המאכזבים של השנה יהיו. אוקיי, אז אני אתחיל קודם כל עם שיער, כי יש לי שני מוצרים שאני ממש רוצה להמליץ. הראשון זה של Moroccan Oil, זה ה-Dry Shampoo, ל-Light Tones. זה dry shampoo שהוא לשיער בלונדיני או מובהר או עם גוונים כמו שלי. הוא היה מעולה, אני סיימתי אותו, הוא מושלם, ממש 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 טוב. אחד הדרי שמפויים הכי טובים שיצאו לי לנסות. הריח מעולה, ובעיקר משהו בגוון, קצת הפרפרות, קצת סגלגלות שיש בו, ממש עשה יפה לבלונד שלי, אז אני ממש אוהבת אותו. והמוצר השני גיליתי ממש לא מזמן, בטח ראיתם שגיליתי כל מיני מוצרים מ-O-Glo, אז אתר O-Glo מוכר מותג קנדי של מוצרים, שיער שקוראים לזה ניו קוקו, וכל הקטע של המותג הזה זה שהכל כזה מבוסס על שמן קוקוס ודברים כאילו טבעיים, והשמפו והמרכך גם מעולים, אבל ספציפית אני ממש רוצה להמליץ על הסרום הזה. הוא מדהים, אני משתמשת בו המון, הוא לא משאיר את השיער שמנוני, נגיד אפילו עכשיו אין לי בעיה לקחת טיפה ממנו, יש לו ריח של קוקוס מדהים, ופשוט לשים אותו ככה לשיער, וזה נותן ברק מהמם, אתם נראה לי יכולים לראות, שמתי אותו אפילו לפני שהתחלתי לצלם גם, תראו איזה יופי, ממש, תראו איזה ברק מהמם הוא עושה, וואו, הוא מושלם, ויש משהו עם הבייבי ליס שאני עושה, שגורם לשיער פשוט כאילו לגוונים לשבת מושלם, אני ממש אוהבת את זה, אני יודעת שכרגע זה חסר במלאי, ב-O-Glo, מישהי ביקשה המלצה לסרום לשיער שהוא ללא סיליקון והמלצתי על זה, ואז היא אמרה לי שהיא נכנסה ללינק לקנות, כי גם יש לי קוד קופון לאתר O-Glo, והיא אמרה שעזל מהמלאי, אז סליחה שהמלצתי ואני ממשיכה להמליץ על משהו שכרגע עזל מהמלאי, אבל תעקבו, אני מאמינה שזה יחזור מתישהו. אני גיליתי השנה כמה מוצרים של Fenty Skin, ואני חייבת להודות שבהתחלה כאילו הייתי מאוד סקפטית לגבי מוצרי טיפוח מפנטי, כי בכל זאת זה מותג איפור, ואני לא יודעת כמה ריאנה מבינה בטיפוח, אבל ממש ממש התאהבתי בשני מוצרים שניסיתי. ניסיתי גם את ה-Fat Water, זה היה בסדר, להגיד שהתאהבתי לא, ממש לא, אבל ה-Total Cleanser וה-Hydra Visor Invisible Moisturizer עם SPF 30, מצוינים. עוד מותג שקניתי בספורה, כמו הפנטי, זה ה-Selfless by Hyram. ראיתם אותי השנה מדברת על המותג הזה שוב ושוב. ממש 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 אהבתי את שני הסרומים האלה. זה בעצם טיפות כאלה, אחד זה חומצה מנדלית ואחד זה רטינול, והם ממש מעולים, ומבחינת מחיר הם סופר נגישים, כי לא זוכרת בדיוק, אבל אני רוצה להגיד סביב ה-20 דולר, וממש שמים טיפונת וממש רואים הבדל. היירם הוא יוטיובר שמדבר על טיפוח, ואני ממש ממש אהבתי את המותג שלו, אני ממש רוצה להמליץ בגדול על הכל שם. סרום פארמי שמעולה, אני יודעת כל הזמן מבקשים ממני המלצות לדברים נגישים במחיר וכולי, אז אני ממש רוצה להמליץ על הרווייטליפט של לוריאל.
זה הפילר פלוס היילורוניק אסיד, סרום מהמם למישהי שרוצה משהו עם חומצה היילורונית מן הסתם, אבל משהו שגם באמת כזה מנפח טיפה את האור וממלא קצת כמטוטים, וסרום פשוט ליום יום מעולה, הוא כליל, הוא לא דביק, ממש אהבתי אותו, ואני לא זוכרת בדיוק את המחיר, אבל שוב, זה לא ריאל, אז מחיר נגיש. אבל לעומת זאת, אם יש לכם את התקציב, אני באמת רוצה להמליץ לכם על מותג היסטרי שגיליתי השנה, קוראים לו אובונה, דיברתי על זה ב-MTs, ובעצם גם את הקרם הלחות וגם את ארבעת הסרומים שניסיתי, תראו כמה ניסיתי והתאהבתי בכולם, כולם, יש ברייטנינג, יש ריג'ן כאילו ללילה, יש רזיסט שזה אנטי פולושן, ויש את הדרנץ' שהוא החומצה, לא חומצה הילורונית, את הלחות. הדרנץ' אימלה, אני בוודאות הולכת לקנות עוד אחד כזה, אתם שומעים שהילדים שלי בבית נראה לי. הקרם לחות היה מדהים, כליל, זה פשוט מותג, זה מותג טיפוח יפני שיש בו, אני לא זוכרת בדיוק, אבל זה לא טבעוני, אני זוכרת את זה בוודאות, כי זה איזושהי טכנולוגיה שמאיזשהו, לא זוכרת מה, oh my god, I'm so bad, רגע, let's google it. אוקיי, הסתכלתי רגע באתר כדי לזכר, כי זכרתי שהם לא טבעוניים ולא זכרתי למה. בעצם שנים, חמש שנים של מחקר באיזשהו אוניברסיטה בקיוטו יפן, הם גילו שנוגדנים, כמו שיש לנו נוגדנים לווירוסים מסוימים, כמו קורונה למשל, אז אותם נוגדנים הם גם עוזרים להחלים את האור ולטפל באור, ובעצם הם לקחו נוגדנים שיש בתוך החל... בון, לא, החלמון של ביצי אוסטריג', הומגד, איך אומרים, בת יענה נראה לי, בקיצור, השתמשו באמת בביצים של החיה הזאת, אוסטריג', זה כזה ציפור עם כזה צוואר נורא נורא גדול וראש קטן כזה, יש כאן טכנולוגיה מטורפת והמון שנים של מחקר, ואני יכולה להגיד שבאמת ממש אהבתי את הטיפוח. אפשר לקנות את זה בחנות כיסו בתל אביב או באתר כיסו בוטיק, והם עושים משלוחים לכל הארץ. מותג לא זול, אבל הוא באמת באמת מיוחד ועושה וואו. אני גיליתי השנה, כאילו קיבלתי דוגמית של זה ואמרתי אין סיכוי אני לא יוציא את המחיר הזה על טיפוח, אבל אתם מכירים אותי, בסוף אני תמיד יוציא את הסכומים הזויים האלה. ה-Velvet Sleeping Mask של סיסלי, מאוד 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 יקר, אבל וואו, שמים את זה וזה פשוט מרגיש כאילו שמת ענן על הפנים, את הולכת לישון את קמה בבוקר והפנים נראים וואו. אם יש לך נטייה להרבה שחורים או הרבה פיצונים, לא הייתי ממליצה, כי יש בזה חמת שיע וזה מאוד מאוד עשיר. אני משתמשת בזה בערך פעם בשבוע, כדי להשלים את כל החומצות ודברים שאני עושה שיש להם נטייה גם לייבש טיפה את האור, ואחרי טיסות. וואו, אחרי טיסות, וואו, מחזיר את הפנים ל... ואני אומרת טיסות, כאילו טיסות זה איזה... חזרתי לטוס פה פעם בחודש, ממש לא. עוד מוצרי טיפוח, oh my god, שגיליתי השנה, ראיתם וראיתם שאני משתמשת בהם כרגע בשגרת הטיפוח שלי, הם מעולים, זה הדוקטור אור Bright and Glow Boosters. יש להם עוד כמה בוסטרים שעוד לא יצא לי לנסות, אבל שני אלה, הוויטמין C והחומצה הגליקולית, וואו, היא מלא. הייתי בשוק כמה שמותג על המדפים בסופר פארם לצורך העניין, יכול להיות באמת עוצמתי ובאמת באמת לעבוד. אז הם גם מעולים. Glow Toner של Institutum? Institutum נראה לי, Institutum, משהו כזה. זה מותג ספרדי, עם טיפוח ממש ממש מעולה, זה גם אגב נמכר ב-Glow. האמת שאני משתמשת בכמה מוצרים של המותג הזה, גם סרום של ויטמין C שלהם מעולה, אבל זה ספציפית, אני חושבת שזה באמת כזה פייבוריט של השנה. טונר עם חומצה גליקולית, ניאסינמייד, חומצה הילורונית, ויטמין B5 וקמומיל, הוא פשוט מהמם. באמת, כתוב פה, visibly improves fine lines and wrinkles, tightens pores, brightens uneven skin tone, enhances skin texture and smoothness, וזה באמת עושה את כל זה, אני יודעת, דיברתי עכשיו נורא מהר, בקיצור זה עושה הכל, זה מושלם, זה מהמם. אוקיי, והמוצר האחרון, אני חושבת מבחינת טיפוח שאני רוצה להמליץ, נראה לי, זה זה, שזה ה-SPF 45 של פיטר תומאס רות, אני כל כך אוהבת את זה, כי קודם כל הוא מינרלי, הוא לא כימי, אז זה אומר ש... באמת כולם יכולים להשתמש בזה, בלי שום סימן לבן על הפנים, יש בו קצת טינט, קצת גוון, זה אפילו נותן מין הכיסוי הכי מינימלי, אבל כן עושה כזה יפה לפנים, יש בזה ויטמין A, C, E, זהו, בגדול זה SPF 45 מעולה, שפשוט יושב טוב על האור, וזה נורא קשה למצוא. נעבור עכשיו לאיפור, ו...
מן הסתם שאני אגיד שב-2021 יש מוצרים AWB שהתאהבתי בהם, אבל אתם לא באתם לפה בשביל לשמוע אותי מדברת על המוצרים מהמותג שלי, אבל הם מעולים, באמת, הליפסטיקים שהשקתי השנה, שלושת הגוונים הבאמת חזקים, נועזים, מהממים, עם הגלוסים החזקים ועוצמתיים, גווני קיץ. החלטתי לא להראות לכם מוצרים של AWB בסרטון הזה, כי באמת רציתי לתת פה המון המון ערך, ולא רק שאנשים יסתכלו ויגידו, "איי, יופי, זאת היא רק משווקת את עצמה." אז לא, אני לא משווקת את עצמי, אני משווקת רק אנשים אחרים היום. אז השנה, ככה, אתם בטח יודעים שגיליתי את האיפור של שנל השנה, מה שלפני הרבה שנים ממש לא אהבתי את האיפור של שנל, ואני חושבת שיש משהו בכמה שנים האחרונות, אדם האמת, המאפר שלי והחבר שלי, כל הזמן היה אומר לי, וואי, שנל וזה, והייתי אומרת, כאילו, מה אתה אף? למה? בגלל שזה כאילו שנל ונשמע וואו וואו וואו? כאילו, אני יודעת שהמוצרים הם לא טובים. הוא אומר לי, אשלי, תנסי את זה, תנסי את זה, תנסי את זה, ודרכו באמת גיליתי כמה מוצרים וואו. אז הסדרה הזאת של הבז' וואו, המייקאפ שזה ה-Healthy Glow Foundation, שזה מה שעליי היום, ואגב אם אתם מעוניינים לראות מדריך לאיפור שעליי היום, פשוט תסתכלו בערוץ כי אני חושבת שזה הסרטון הקודם שעלה לפני הסרטון הזה, אחד או שניים. הוא מייקאפ עם כיסוי בינוני עד, לא, כיסוי כליל עד בינוני נבנה, פשוט נורא נורא טבעי על האור, מאוד לחוטי אבל. שוב, בנות עם אור סופר שמנוני, לא בשבילכם, אני כבר לא עם אור סופר שמנוני. המוצר הבא אבל זה אימאלה, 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 זה ממש מהפכני מבחינתי. אני חושבת שאם הייתי צריכה לבחור מוצר אחד שעשה לי את ה-2021, זה זה. זה ה-Water Fresh Tint, זה מייקאפ שהוא פשוט כמו מים, יש נקודות קטנות של פיגמנט שברגע שמפוצצים אותם על האור, נהיה פתאום פיגמנט כמו מייקאפ. אבל זה לא נראה כמו מייקאפ בכלל, זה כאילו אין לך כלום, זה כמו לשים קרם לחוט, like tinted moisturizer, אבל יש בזה משהו כזה ג'וסי ומהמם לאור, שפשוט התאהבתי בזה כל כך, שבקיץ קניתי את המדיום והוא היה לי טוב, ועכשיו בחורף קניתי את הלייט ואני משתמשת בזה, זה ממש כאילו המייקאפ היומיומי שלי הפך להיות. כי אמרתי לכם, במהלך 2021 הבנתי שאני כבר נכנסתי לגיל, שמייקאפים כבדים עם כיסוי גבוה כבר לא מחמיאים לאור שלי, אומי גאד, בוא ניקח רגע לפקוט על זה. האמת שיש בזה גם יתרונות, כי כאילו, פתאום יש לי פחות אקנה והתפרצויות של אקנה, אז אני יכולה לעשות דברים אחרים בטיפוח. אל תדאגו, יש לי גם מוצר של שנל שגיליתי השנה שיהיה במאכזבים, אז תחכו לזה. עוד מותג שממש גיליתי השנה זה Rare Beauty, המותג של סלינה גומז. שני מוצרים שניסיתי, ממש אהבתי. בהתחלה בפעם הראשונה לא אהבתי את זה, כי זה כאילו פתאום עשה לי קטם, אבל ברגע שלמדתי להשתמש בזה, זה פשוט וואו. אני רוצה לקנות עוד סמקי קרם של Rare Beauty. הגוון הזה קוראים לו Bliss, הוא מושלם, אני משתמשת בזה כבסיס מתחת ל-no brainer באופן יומיומי, סופר עמיד, פשוט צריך לעבוד איתו מהר. ולא להניח אותו על מייקאפים מתים, כי אז הוא נתקע, צריך להשתמש בו מעל לחויות. וההיילייטר הנוזלי שלהם, עם מלא, הוא מושלם, זה הגוון Enchant, גם אשמח לקנות עוד מזה שזה ייגמר, ואולי אפילו לנסות עוד גוונים, כי אני יודעת שיש עוד גוונים של זה. אז המותג של סלינה גומז, מעולה. מסקרה שגיליתי השנה שאני מאוד רוצה להמליץ, למרות שהמסקרה שעליי היום זה המסקרה מהמותג שלי שאני אשיק אותו במהלך 2022, אז תחכו לזה, אבל זה המסקרה של קווין אקואן, The Curling Mascara, מסקרה סופר סופר עדינה, מסקרה ליום יום, לא דרמטית, ממש ליום יום. מה שאהבתי בה זה שכל כך קל להוריד אותה, באמת מים חמים והיא יורדת. זה מטורף, ואף פעם את לא נשארת כאילו עם שחור מתחת לעיניים. הדבר היחיד זה, אם את משתמשת בשמן או cleansing balm כדי לנקות את הפנים, לא לגעת במסקרה עם cleansing balm, כי אז הוא לא ירד עם מים חמים, ואז זה מתחיל למרוח שחור על כל העיניים. אבל בגדול המסקרה מאוד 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 יפה, אהבתי את המראה, בעיקר מה שאהבתי, זה את הקלות להוריד אותה, זה מושלם ליום יום. עוד איפור שגיליתי השנה, שני הסטיקים, אוקיי, האמת שיש פה, אני מצטערת להגיד לכם, אבל רוב המוצרים שאני באיפור כאילו גיליתי הם מוצרי ספורה כאלה, כי אין מה לעשות, השנה כאילו שום דבר לא ריגש אותי מבחינת השקות שהיו בארץ, עכשיו שאני חושבת על זה, גם לא ממש היו השקות.
כאילו את ההשקה הזאת של איל מקיאז' של האודמים הנודים נגיד עם קרלי בייבל, הם אהבתי נגיד, אבל סתם נגיד יש משהו משם שיש גם מאכזבים. בקיצור, הסטיק קונטור לייט מדיום של מייקאפ פיי מריו, מעולה, אתם רואים אותי כבר באמת חצי שנה משתמשת בזה בברך, כל מדריך שיפור שאתם רואים, הוא מושלם, קל לטשטוש, הוא עליי היום, הוא מהמם, אני אוהבת אותו מאוד. הוא קצת אפילו החליף לי ביום יום את השרלט טילברי קונטור 1 שלי, כי השרלט טילברי קצת חם לפעמים מדי ליום יום, לפעמים, הוא גם טוב ליום יום, לא הוא גם מושלם, אבל זה מזכיר לי בגוון יותר את הטום פורד קרים ברונזר שפעם הייתי משתמשת בו, וזה נוח כי זה בסטיק. ועוד סטיק זה הרבלון אינסטבלש, זה קניתי גם בחול, האמת שאני לא בטוחה אם יש את זה בארץ, באמת שאני לא יודעת, לא ראיתי רבלון בארץ מלא זמן, כאילו זה עדיין בסופר פארם? טוב, זה חייב להיות בסופר פארם, אין סיכוי שהוציאו את רבלון, אבל עכשיו שאני חושבת על זה, לא יצא לי לראות את זה על מדף כבר הרבה זמן, זה כאילו לא בסניפים שאני הולכת אליו. בקיצור, האינסטבלש הזה בגוון 300 רוז גולד קיס, אם אתם יכולים למצוא את זה, אם אתם מטיילים בעולם, אם אתם חיים בחול, כמובן רבלון לא יקר, והוא גם עליי היום, הוא נותן מין רוז גולד גלוי מהמם. זהו מבחינת טיפור? ויש לי גם את הטינטד מויסטרייזר של נארס עם SPF 30 שאני משתמשת בגוון פינלנד, לייט 1. נראה לי השנה השיקו את נארס בישראל, נכון? ב-2021. אם זה קרה השנה, אז that's a big deal שעשו את זה, שנארס הגיע לארץ. אז האמת שהלכתי לסניף ברמת אביב ושאלתי אם יש את זה, והם אמרו לי שהם עוד לא השיקו את זה בארץ. זה היה לפני איזה חודש, יש לי תחושה שכבר השיקו את זה, אם כן, כן, לא, לא, אבל בקיצור, כן אפשר להשיג נארס עכשיו כבר בארץ. אומנם המחירים קצת יותר יקרים, כן, בארץ, ואפשר עדיין להזמין נארס דרך אתרים כמו אסוס וכולי ביותר זול, אבל פשוט צריך לשים לב עם העניין של כאילו מכס ומעם, ואתם לא עוברים סכומים מסוימים, כי אז ברגע שצריך להוסיף את כל התוספות, זה כבר באמת אותו מחיר ועדיף כבר לקנות בו. כל המומלצים שלי ל-2021, ועכשיו הגיע הזמן למוצרים שממש לא עשו לי את זה ב-2021. וחשוב לי לציין כמו תמיד שזה שאני לא אהבתי את המוצרים, זה שאני לא הסתדרתי איתם, זה לא אומר שעכשיו אני באה ואומרת משהו נגד המותג, או שאני אומרת שאתם לא בסדר אם אתם אוהבים את המוצרים האלה, כי כמו כל דבר בחיים, גם באיפור וטיפוח יש עניין של personal preference, כאילו התאמה אישית, כל אחת אוהבת משהו קצת אחר, במיוחד נגיד מסקרות ומייקאפים, זה כאילו משהו ש נגיד אני יכולה לעוף על המייקאפ הזה ומישהי אחרת תסנה אותו והפוך. אוקיי, אני רוצה קודם כל להגיד לכם על שני דאודורנטים שניסיתי. תקשיבו, מאז שגיליתי מודעות לדברים טבעיים יותר ושיניתי את התזונה ואני מנסה להיות נקייה יותר, הבנתי שגם יש חשיבות רבה לדאודורנט שהוא טבעי ונקי, ואני לא צוחקת, אני כבר שנה שלמה מזמינה שוב ושוב ושוב עוד סוגים מ-iHerb, קוראת reviews, קוראת המלצות, מזמינה ופשוט שונאת את כולם, הם כאלה גרועים. אוקיי, בעקבות כאילו ביקורות וסקירות הבנתי שאלה היו המומלצים, אז freedom, natural deodorant, oh my god, זה גרוע באמת, הכל לבן, הכל לבן, כל הבגדים שלי לבן, גרגרים, פירורים של לבן בכל מקום, על הרצפה, על נורא. והשמץ, לקחתי את זה במספר ניחוחות, זה היחיד שעוד נשאר אצלי. הניחוח השני, אני לא זוכרת מהו, אבל זרקתי אותו מרוב עצבים. גם השיר לבן, גם את עדיין מסריחה עם זה, כאילו זה לא מרזיק מעמד לקיץ הישראלי שאני מזיעה בו המון. אולי עכשיו בחורף שלא כזה צריך דאודורנט, תכלס, זה יכול להיות סבבה, אבל כאילו זה פשוט אין. חזרתי לדאודורנט הרגיל שלי שאני קונה מקנדה, שזה הסיקרט בניחוח וווה ונילה וקוקו בוטר. אם יש לכם המלצות לדאודורנט טבעי ובריא יותר, שלא משאיר לבן, שלא דביק, שלא עושה גרגורים בבגדים, שבאמת מונע ריח רע, בבקשה תמליצו לי פה בתגובות, כי לא יצא לי למצוא משהו. Okay. This is why aloe yoga should stick to making yoga clothes. הייתי צריכה להבין את זה כשהזמנתי את זה, אבל מותג לבגדי יוגה לא עושה טיפוח טוב. קודם כל, הקלנזר לא ניקה לי את הפנים טוב בכלל. הלחות היה דביק, עשיר, סתם לנגבוביות.
הסרום היה בסדר, אבל לא יותר מזה. תחסכו את הכסף, אל תעשו שטויות כמוני, ואל תקנו טיפוח נורא יקר בגלל שכתוב על זה אלו יוגה, ובפועל הוא לא עושה כלום. אוקיי, עוד כמה מוצרים שלא אהבתי השנה. אז שני מוצרים משנל שניסיתי השנה, שהם היו פלופ ממש, זה המאסקרה. המאסקרה של שנל, זאת בחום, אבל ניסיתי אותה גם בשחור, שניהם גרועים ברמות ממש, כאילו... מזעזע. קוראים לו לווליום דה שנל, הוא לא עושה ווליום, הוא רק עושה גושים, הוא עושה תריסים מכוער ממש, והוא מן הסתם עולה יותר מדי כסף. אז אל תקנו מאסקרה. והקונסילר. תקשיבו, זה סולד אאוט בארץ כבר מלא זמן, וזה מהסדרה של הבז', וכשהתחלתי לאהוב את המייקאפים, אמרתי, בטוח אני אוהב גם את הקונסילר, כי זה כאילו מאותה סדרה. אז סוף סוף בחול מצאתי את זה בגוון שלי, אז מן הסתם קפצתי על ההזדמנות וקניתי את זה, כי גם בדיוטי פרי אין את זה וגם בכל הסניפים בארץ, ו... תקשיבו, it's so bad. כל המתחת לעיניים שלי כמטוטים ויובש, זה מבליט היובש ונראה רע, ואפילו לא מחסה כזה טוב, וכאילו, it's so bad. סבסה. אז זה באמת מה שמראה שזה שאת אוהבת מיליון מוצרים ממותג כמו שנל, זה לא אומר שתאהבי את כולם. משהו שאני אומרת כבר 10 שנים, הנה 10 שנים אחרי, אני עדיין אומרת את אותו דבר. כמה אייליינרים שלא אהבתי, זה האייליינר סקנדל אייז של רימל, זה פשוט טוש שלהם, הוא היה ממש גרוע. Stay true color up to 24 hours. זה הפך לאפור מאוד מהר, זה לא היה שחור. וכן, לא אייליינר שחור ממש. פלדיו ליקוויד אייליינר, אני אפילו לא זוכרת, נראה לי ב-iHerb, אני אפילו לא זוכרת איך זה הגיע אליי. האפליקטור גרוע, האייליינר עצמו נוזלי כל כך, ששמים את האייליינר ופשוט נוזל ויוצא מהאזורים והמקומות. לא זוכרת איפה קניתי, אבל אם אתם רואים, פלדיו ליינר, אל תקנו את זה. היה עוד משהו? כן, זה. זה של טוני מולי. זה לא אהבתי גם, זה ה-inked coloring brow, זה כאילו המאסקרה שלהם, של הגבות. הוא רק צובע את השיער, ולא ממש מרזיק את השיער בשום מקום, והופך את השיער בגבות לכזה crunchy, ולא אהבתי את זה. האריזה, זה הדבר הכי יפה, הכי חמוד שיש, אבל לא ממש אהבתי את זה גם. מה עוד לא אהבתי? אתם זוכרים את המכשיר הזה? הוא אפילו לא פה, איפה הוא? מעגל ריסים חשמלי שניסיתי, Touch Beauty, זה בגדול מתחמם ולא עושה כלום, זה לא הזיז לי את הריסים אפילו, זה לא עשה כלום, זה גימיק. עוד, מה עוד? הצללי. עצוב לי להגיד את זה כי כל זאת מותג ישראלי והכל, באמת אני מאוד אוהבת לפרגן למותגים ישראלים, אבל ספציפית, הצלליות של עדה לזרוגן, יצא לי לנסות אותם השנה ולא אהבתי אותם. זה השחור, שכמו שאתם יכולים לראות הוא לא ממש שחור. והוא מאוד דפקתי, קשה נורא לעבוד איתו והוא לא נשאר שחור. וזה, לקחתי כזה צללית מבריקה, פשוט כל הפרצוף נצנצים, קשה לעבוד עם זה, ניסיתי גם עם מברשות, גם עם אצבעות. לא יודעת, הצלליות של עדה לזרוגן לא נהניתי מהם השנה. מרגיש לי שחסר לי משהו. אני זוכרת. רציתי להגיד על ההשקה הזאת של קרלי בייבל איל מקיאז'. אז מאוד אהבתי את הליפסטיקים בקולקציה, מאוד אהבתי את האפרונות לשפתיים, אבל זה no. זו פלטה פלסטיק, קודם כל איכות הסביבה, הלו, כאילו מה קורה עם כל הפלסטיק הזה. המוצרים בפנים מבחינת הפורמולציה ממש חוסר פיגמנט, זה פשוט מלא שימר זהב. אני קצת מופתעת שקרלי בייבל הסכימה לשים את השם שלה על איכות כזו, כי אני מאוד מעריכה אותה. למה צריך את כל הפלסטיק הזה בשביל המוצר, כאילו, למה? אני פשוט בהלם שב-2022 או 2021, עדיין מותגים כאילו מייצרים דברים שכל כך מזהמים את העולם. והמוצר הכי גרוע של 2021, וזה hands down המוצר הכי גרוע של 2021. הראיתי לכם את זה כבר, אני שמרתי את זה רק בשביל הסרטון הזה כל השנה.
כולה SPF 30 מייקאפ סטינג ספרי. אתם שמים את זה על הפנים, זה עם ריח מזעזע, זה הורס לכם את האיפור, זה מרגיש דביק, ואם זה נוגע לכם בשיער, זה פשוט, כל השיער שלכם נהיה דביק אחרי, וזה הורס את הפן, וזה זה נורא מזעזע. זה באמת מוצר שאני אומרת, אין סיכוי שיש מישהו בעולם שאוהב את זה. זה כאילו אין סיכוי. ואם יש, תרשמו לי בתגובות, כי מאוד מסקרן אותי. אוקיי, וואו, we did it, סרטון ארוך. אבל הנה כל המומלצים ומאכזבים שלי ל-2021. אני מאחלת לכולם שנה אזרחית חדשה, טובה, ש-22 יביא לנו קצת חופש, קצת אוויר לנשימה, פחות חיסונים, פחות בידודים. That's all, folks. אני אזכיר לכולם שהערוץ שלי פועל עד ה-25 בפברואר, ובינתיים יעלו לכאן סרטונים מרגשים וטובים, ככה מסכמים וכולי, אז תעקבו. ואם אתם אוהבים מדריכי איפור, אל תפספסו את כל מה שיעלה בינתיים. אבל ברגע שאני אפסיק לעלות ליוטיוב, אל תדאגו, תוכלו למצוא אותי באינסטגרם, בטיק טוק, באתר שלי, ועוד כל מיני מקומות שאני אעדכן בהמשך. אז אני אוהבת אתכם, וניפגש בסרטון הבא. ביי!